עכשיו אנחנו נראה את השופר הכי יקר שיש לנו בחנות. שופר 0.8, נכון? 0.8. גם המחיר שלו הוא יקר קצת, 850 שקל, אבל שופר גימור מיוחד, מפחיד, שופר מפחיד ממש. אנחנו תכף נשמע את התקיעה שלו ואת הצליל המיוחד שלו, נכון? תקיעה לפיה דוד. בוא נחזור למה שדיברנו, זה כן, השופר. כן, אנחנו דיברנו, שופר באמת מיוחד. ברמה גבוהה. ברמה מאוד גבוהה שכל ילדון מיוחד. יכול לתקוע בו. בוא תתקע בו אתה ואחרי זה אני אתקע בו. ממש שופר לכל תוקע. כן, תתקע בו, נו, תתקע. תביא את זה כבר דלוק, אתה רק תשים אותי. תראה. אפילו שאני לא מקצועי, קל לתקוע בו ומצוין.